והחלק השני שלקחו התחייבויות שהיה אסור לקחת. עכשיו אני אסביר למה התקציב קשה. למה הקיצוץ, דרך אגב, כל שנה יש קיצוץ, אבל הקיצוץ הפעם הוא גדול במיוחד. משתי סיבות עיקריות. אתה יודע מה, אדוני השר, הוא כל כך גדול שיש כאלה באוצר שאומרים שלא יכלו להשיג 3% גירעון, אלא יאלצו אפילו את זה לעלות ל4 ויותר. בוא נעזוב כרגע את הגירעון, אלא נדבר על הקיצוץ. הקיצוץ היה מתחייב מכלל ההוצאה, גם אם לא היה גירעון בכלל. ואתה יודע את זה יפה, כי אתה כלכלן. ב-2009 היה קיצוץ בסדר גודל דומה. אבל לדבר הזה אין כמעט קשר לשאלת מצב הנשק. גם אם ההכנסות ממיסים היו גדלות פתאום ב100 מיליארד שקל, עדיין היינו צריכים לקצץ אותם 14 מיליארד שקלים, כי הקיצוץ הזה נובע אך ורק ממגבלת ההוצאה בתקציב, והוא לא קשור לשום דבר אחר. תודה.